זה קל מאוד לחשוב שלחיים אין משמעות nowadays. שמועות ומימס על מלחמת העולם השלישית, קונפליקטים קטנים יותר וגדולים יותר מתרחשים מסביב לעולם, ותחושת ניהיליזם כללית שאני רואה אצל אנשים. ככל הנראה זאת הסיבה שהרבה יותר אנשים עושים קעקועים בשנים האחרונות. זאת מעין ריקנות כזאת שאתה מנסה למלא, או ליתר דיוק הרס עצמי בגלל הריקנות. אוקיי, השאלה הגדולה. האם לחיים יש משמעות? משמעות אובייקטיבית. בתכלס, לא. לא שאני הצלחתי למצוא אחת, אבל מה זה משמעות אובייקטיבית? משמעות אובייקטיבית בהקשר הזה של החיים היא משמעות החיים, בלי כל הבולשיט מסביב, בלי כל הדתות, האמונות והדברים שאתה רוצה שיהיו נכונים. נוריד את שכבת הבולשיט הזאת, והיית רוצה להישאר עם סיבה אחת קלה ופשוטה להבנה ללמה אתה נמצא פה. מדוע נולדת על כדור הארץ? על מנת לעשות מה? מה הפואנטה מאחורי כל זה? האם אין פואנטה? אתה מתחיל לשאול את עצמך. וואו, אבל זה מפחיד מדי, זה אי אפשר לעשות. אז פה מגיעות הדתות בגדול כדי לתת לך תשובה פשוטה וקלה להבנה לשאלה הזאת. וואו, אוקיי, סטיתי מהנושא. אז אתה מבין שאין פואנטה לחיים האלו, עם כמה fucked up שזה נשמע. ועכשיו אתה שואל את עצמך, האם יש פואנטה מעבר לפואנטה, so to speak? כן, בטח שכן. כאן קמו נכנס לתמונה, ובגדול קמו יוצא מנקודת הנחה שלחיים אין משמעות. משמעות אובייקטיבית לפחות. אבל הוא לא עוצר כאן. הוא שואל את עצמו, מה יכול להחזיק אותנו כאן בידיעה מלאה שכל מה שאני עושה פה חסר טעם? כי אני לא יכול להשלות את עצמי, כמו השאר, להאמין באלוהים שבחיים לא פגשתי, ראיתי, הרחתי או הרגשתי. איך אפשר להתעורר עם חיוך על הפנים כל יום, בידיעה מלאה שמיליוני אנשים מתים מסביב לעולם, כל יום, בגלל קונפליקטים שמדמיינים בראש שלהם, שלא באמת מתרחשים במציאות, וכל זה לשווא, ללא מטרה נעלה או הצדקה שמימית אובייקטיבית. Well, this is how you do it. כאמור מציע משהו נורא פשוט, אבל לא קל. בגדול, הוא אומר להסתכל על כל האבסורדיות המודרנית ולצחוק לה בפנים. לחיות חיים מלאים, ללא אשליה whatsoever. ללא השקר שאתה עושה זאת לאיזושהי מטרה נעלה, אין צורך בניסיון להצדיק את החיים שלך בים פרודקטיביות, אין צורך להשלות את עצמך שאתה פה מסיבה מסוימת, שניתנה לך מספר מסוים, שנכתב על ידי בני אדם מסוימים לפני 5,000 שנה, ונערך ונכתב מחדש יותר פעמים שאפשר לספור. אין צורך להעמיד פנים שאתה יצור מורלי וישר. ואת זה אני הכי אוהב לשמוע. בן אדם טוב. מה זה אומר בכלל? אף אחד לא יודע. אין צורך לעשות את כל זה מהסיבה הפשוטה שכולנו בני אדם, והטבע שלנו הוא די נסטי. כמובן אם אתה מסתכל מהעדשה האתית שבני האדם המציאו. פשוט אין סיבה לכל הבולשיט הזה מסביב, שאתה משתמש כדי להצדיק את הקיום המבלבל הזה על הכדור העגול הזה. אז פשוט יחיה, מה נגע? פשוט יחיה. אז אתה מפסיק לחפש בחוץ דברים שיצדיקו את הבפנים, מכיוון שהבפנים מתחיל להצדיק את עצמו. כמובן, זה היה אמור להיות ככה באופן טבעי, אבל היי, אנחנו חיים במערכת. אתה יכול להפסיק לנסות למצוא היגיון בריא באירועים עולמיים, בזמן שאחרים chalking it up לתוכנית אלוהית שאתה פשוט לא מצליח להבין או לראות. אתה יכול להירגע, מכיוון שלכל השאלות ששאלת, שלחלקן אתה חושב שמצאת תשובה, לחלקן לא. לחלקן אתה כל כך בטוח שמצאת את התשובה הנכונה, בגלל שאתה יודע שאתה יכול לטעות, לצדוק, כל מה שבין לבין, ואולי אפילו אין תשובה שהמוח האנושי שלך יכול להבין. זה לא משנה, כל זה לא משנה, אבל עדיין תחיה to the fullest, כי זה כל הפואנטה. ראית מה עשיתי שמה?